אוקיי, מתחילים. יומן תודה. ועוד יומן תודה, יומן שבועי. אם המוט של המצלמה כבד לו המצלמה, אז אין לי מילים אחרות. עוד משהו שממש ממש חשוב לי לומר לכם, שכחתי להגיד לכם את זה בסרטון הקודם, אבל אני הולכת להגיד לכם את זה עכשיו. אני עושה את זה... איזה מעבול, אני בשוק חיי ברגע זה. לא, לא, חמוד, לא ליפול, לא. לא, תחזיק מעמד. רגע, יעקב, לפחות ככה זה יציב. אז אני עושה את זה הרבה שנים. אם אני לא טועה, דבר ראשון, מאז שאני יודעת לכתוב, יש לי יומן. מכיתה ג' שאני ממש יודעת לכתוב, כן? אני יודעת לכתוב קצת לפני כיתה ג', אבל מכיתה ג' ידעתי לכתוב, אז יש לי יומן. וביומן אני תמיד כותבת על היום יום שלי וככה מספרת על עצמי לעצמי. וכשגדלתי, אם אני לא טועה זה היה מהלידה של הבן שלי הלל. הייתי בשמירה והיה לי ממש דיכאון. אם יש דבר שמתסכל אותי זה שאני לא יכולה לזוז ולרים ולעשות ולפתוח. אז פשוט שבעזרת השם יהיה לכל מי שרוצה בבריאות, בידיים מלאות, מתנת חינם, בשמחה, אושר ועושר, ובקלות. אז, ואז התחלתי לכתוב יומן תודה, על דברים שאני מודה. בכלל התחלתי עם הילדים לעשות מחברת תודה, אז התחלתי שתדע שיהיה בריאה בן 3. יש לי על זה ולוג, אבל אני אעשה על זה פעם אחרת, בעזרת השם, משהו יותר מודכן. אבל את היומן תודה הזה כתבתי עם הלל, ועד היום יש לי את זה, וזה פשוט... בנות חובה, גם אם לא יוצא לכם לשבת לכתוב, אתן נוהגות, כן, פתאום מתחילים לנהוג, אבל אתן נוהגות, אתן באוטובוס, אתן בתחנה, אתן בבישולים. אומרים שאישה לא צריכה ללכת לבית כנסת, והיא לא צריכה להניח תפילין, היא לא צריכה לעשות ממש פעולות של תפילה לקדוש ברוך הוא, כי כל מקום שהיא נמצאת, זה תפילה, היא לא צריכה מניין. למה? כל מקום שהיא נמצאת, היא יכולה להתחבר לקדוש ברוך הוא. אז באמת, כל מקום שאת נמצאת, את יכולה להתחבר לקדוש ברוך הוא, להכניס את הרגל שלך, ולהגיד תודה. אתמול אמרתי, שמעתי משהו מאוד יפה. כל הזמן אני יודעת שמי שלא מאמין בעין הרע, לא שולט בו עין הרע. כשהייתי אצל הבית של הלקוחה הזאת, של האחות של החתן, אז היא אמרה לקלה, מי שמאמין באשם, איך היא אמרה את זה? מי שמאמין באשם ולא מאמין בעין הרע, לא שולט בו עין הרע. היא אומרת, האשכנזים אומרים לא להאמין בעין הרע, והספרדים אומרים להאמין באשם, ואז לא מאמינים בעין הרע. אז ממש אהבתי את זה. כאילו היא אומרת, כל הזמן שאת כאילו, במקום להגיד בלי עין הרע, תגידי תודה לך השם, תודה אל כמוך, וואי, וזה, ובאמת, כאילו, זה פשוט מה זה עבודה שנכנס ללב חבל על הזמן. ואני אומרת לכם על עצמי באופן אישי, לפני שמגיעים לרגעים של דאון, ושל קושי, ושל אוף, מה עושים ואיך עושים, ישר תגידי לפני, הרבה הרבה לפני, שבכלל תתחזקי את עצמך, שיהיה לך סוג של, איך אומרים, סוללת ספר. תגידי, וואי, איזה יופי שעשיתי היום ככה, ואיזה יום שקמתי מוקדם, איזה כיף שקמתי מוקדם, והספקתי לבשל, הספקתי להתארגן, והספקתי לסדר את הבית, והספקתי להכין את הילדים, והספקתי להתפלל, והספקתי להתקשר, והספקתי לשלוח את הפקס, והספקתי... תמצאי, יש מלא דברים, כן? לא, אז יודעת מה, גם לפעמים קם בבוקר וסתם היית נבח כזאת? איזה כיף, תודה לך, הקדוש ברוך הוא, שהיה לי היום זמן לעצמי. וואי, וכל זה מכניס לנו מלא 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 אנרגיות טובות, ודברים חיוביים, ומחשבות חיוביות, וגם על עצמנו, כי אומרים, ואת רעך כמוך, אנחנו קודם כל צריכים לאהוב את עצמנו, להעריך ולראות את עצמנו בצורה חיובית, ואז מהכוח אל הפועל זה יוצא גם לאחרים. טוב, בקיצור, זה היה ממש שיעור תורה. רציתי לעשות שיעור שרציתי לעשות בסך הכל סרטון קשירה. אבל זה דבר שהייתי חייבת להגיד לכם, כי אני עכשיו יושבת עם המחברות שלי, זה אחד הדברים שאני חייבת לעשות. כאילו, כל יום זה הבוקר טוב שלי. אז טוב, אז עכשיו אני רואה את זה, אני אספר לכם את זה עכשיו, אני הולכת לחלק את הסרטון לשתיים, גם כי הוא לאורך וזה לרוחב, וגם כי זה נושאים שונים. אז שיהיה יום מקסים, ביי ביי. Thank you.